אנחנו נפתור שאלה עכשיו מפונקציה רציונלית עם משולבת עם שורש, בסדר? אז הקישור שלה נמצא למטה, אתם מוזמנים לצפות בזה, בואו נתחיל. נתונה הפונקציה הזו, fx שווה x ועוד a חלקי שורש x, a הוא פרמטר. מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה fx. אז יש לנו מגבלה אחת, יש לנו פה שתי מגבלות בעצם. מגבלה אחת זה שורש, והשורש אומר, הביטוי שבתוך השורש צריך להיות גדול או שווה אפס. גם שווה אפס זה מה שאומר השורש. לשורש אין בעיה שבתוכו יהיה אפס. אלא מה? יש פה גם מגבלה של מכנה. השורש הזה נמצא במכנה, ומכנה אסור לו להתאפס. ולכן אנחנו לא רוצים שזה יקרה, אז אנחנו מבטרים על השווה. ולכן תחום ההגדרה זה x גדול מאפס. אפס וימינה. בסדר? ב' 1, בעבור אלו ערכים של הפרמטר A, אין לפונקציה נקודות קיצון. עבור אלו ערכים של A, אין לפונקציה קיצון. בואו נראה. אמרתם קיצון, שמענו נגזרת. איך מוצאים קיצון? גוזרים, משווים לאפס, אז בואו נעשה את זה ונראה מה יצא לנו. F תג, שימו לב, נגזרת של המונה, נגזרת של המונה זה 1, זה נגזרת של X, זה מספר, אז נגזרת שלו זה 0, נגזרת של המונה זה 1 כפול מכנה, 1 כפול מכנה. פחות שמור כפול גזור, גזור את המכנה, אני גוזר את המכנה, זה 1 חלקי 2 שורש X, כן? 1 חלקי 2 שורש X, כפול שמור, גזור את זה כפול זה. אז את זה כבר אפשר לשים במונה במקום לשים אותו בצד, במקום לעשות כפול X ועוד A, תרשמו את זה כבר פה. x ועוד a. חלקי מכנה בריבוע. חלקי שורש x בריבוע. בואו נחליף תוש. אוקיי. פה, המכנה פה הוא 1. אנחנו נעשה פה מכנה משותף. שימו לב, f tag x שווה. אתה תישאר בינתיים פה. זה המכנה הגדול. שורש x בריבוע זה x. אותך נשאיר, זה הקו שבר הגדול, לכם נעשה מכנה משותף. מה המכנה המשותף של שניכם? 2 שורש x, כן? של זה ושל זה. אותך, כדי שיהיה לך את המכנה הזה, אנחנו צריכים לכפול אותך בזה, במכנה עצמו, כלומר, זה כפול זה. כמה זה 2 שורש x כפול שורש x? זה בעצם 2 כפול שורש x בריבוע, נכון? שורש בריבועים ובריבוע, אז הם מבטלים זה את זה, נהיה לנו רק x, 2x. בסדר? אז אוטומטית, לאט לאט כבר תעשו את כל, לא את כל השלבים האלה. זה תמיד שורש כפול שורש, אותו שורש, זה תמיד יהיה אותו שורש, אז בעצם נשארנו רק עם התוכן של השורש, 2x. פחות, שימו לב, אתה, יש לך את המכנה הזה, אז אין מה לעשות, לא כופלים אותך בכלום, אבל לא לשכוח לשים סוגריים. אוקיי. הלאה. שווה, או שנעשה את זה פה, f tag, 2x, אני פותח סוגריים, פחות x, פחות a, חלקי 2 שורש x, וכל זה חלקי x. לפי כלל האוזן זה עולה לפה, אני ארשום כבר את זה פה, f tag יש לנו, שווה, 2x פחות x זה x, פחות a, כלל האוזן זה עולה לפה, כן? דוגמה, אני מוסיף פה 1, אז כלל האוזן אומר, זה עולה לפה בכפל, וזה עולה לפה בכפל. אז האחד כפול המונה, זה נשאר. אותו דבר נשארנו שניים, שורש x כפול x. זו הנגזרת. כדי למצוא קיצון, אנחנו לוקחים את הנגזרת, משווים אותה לאפס. כן? היות ולנגזרת, כמו שעשינו אותה, יש רק מונה ומכנה, אפשר לקחת את המונה ולהשוות לאפס. x מינוס a שווה אפס, x שווה a. אז מצאנו שיש לפונקציה קיצון חשודה ב-x שווה a. כן? אבל מה אומרים לנו? בעבור אלו ערכים של, של a אין לפונקציה קיצון. בואו נחשוב רגע. אם דוגמה היה יוצא לנו, תשכחו רגע מ-a. אם דוגמה היה יוצא לנו שנקודת קיצון ב-x שווה מינוס 2, מה היינו עושים? ב-x שווה מינוס 2. היינו אומרים, מינוס 2 לא בתחום ההגדרה. ולכן אין קיצון. כאילו הנקודה החשודה נפסלת. אם היינו מקבלים מינוס 1, אז גם היינו פוסלים. אז אם אנחנו לא רוצים קיצון, אז אנחנו צריכים ש-A יהיה באיזה תחום? קטן מ-0. אם A יהיה קטן שווה 0, אז אין לנו קיצון. כן? לאמר כי התשובה לא בתחום ההגדרה. ה-X שיתקבל, X שווה 0, X שווה מינוס 1, X שווה מינוס 2, לא יהיה בתחום ההגדרה, ואז אנחנו אומר,
לפונקציה אין קיצון, כי ה-A שהתקבל, הנקודת קיצון שהתקבלה, לא בתחום ההגדרה. בסדר? אז התשובה היא A קטן מ-0. קטן שווה 0. אנחנו ממשיכים. ב' 2, במקרים שיש לפונקציה fx נקודות קיצון, כלומר, כאשר A גדול מ-0, זה מצבים של לפונקציה יהיה קיצון, משום שלמשוואה קודם יהיה פתרון. x שווה a יהיה פתרון כי a יהיה בתחום. אז עוד פעם, במקרים שיש לפונקציה fx נקודת קיצון, הבא באמצעות a את שיעורי הנקודה וקבע את סוגה. טוב, הרגע מצאנו שיש לה קיצון ב-a. בוא נמצא את ה... לפני שנמצא את הסוג, בוא נמצא את ה-y שלה. נציב את זה בפונקציה. a ועוד a זה שני a, חלקי שורש a. אנחנו לא אוהבים להשאיר שורש, זה בסדר, מי שישאיר את התשובה הזו זה בסדר, אבל אנחנו לא אוהבים להשאיר שורש במחנה. ולכן, בואו נכפול מונה ומחנה בשורש A. מותר לנו, נכון? זה אותו מספר, מותר לכפול. שורש A, בואו נשאיר את המונה, נשאר אותו דבר. שורש A כפול שורש A, ממש כמו שראינו קודם, שורש כפול שורש, זה בריבוע, ולכן מתבטל השורש, ונשארנו רק עם התוכן של השורש, עם הבפנים. A ו-A מצמצמים, קיבלנו 2 שורש A, וזה יהיה יותר נחמד מאשר מה שהיה לנו קודם זה. גם בספרים אתם תראו את התשובות כתובות בצורה הזו. אז זו נקודת הקיצון, ואת סוגה, בוא נראה את סוגה, צריך לעשות טבלה, נכון? ניקח את הנגזרת, תחום הגדרה, 0, נכון? 0 וימינה. קיצון, איכן שהוא פה, A, ובוא ניקח מספר מפה, מספר מפה. עכשיו, אני אראה לכם את זה בשתי דרכים. המחנה שלנו הוא חיובי. למה המחנה הוא חיובי? ולכן תמיד נדאג שיהיה לנו מונה במחנה בלבד. כי x חיובי, תחום ההגדרה, x גדול מ-0. שורש זה חיובי, ו-2 זה חיובי. אז מי יקבע את הסימן של הנגזרת? המונה. ברגע שהמונה יהיה שלילי, הכל שלילי, המונה חיובי, הכל חיובי. אז בוא נציב חצי a, ופה נציב שני a. איפה נציב? אמרנו רק במונה. אז בואו נציב. שני A פחות A זה A. A חיובי? כן, A חיובי, כי מדברים איתנו על השלב הזה ש-A חיובי. ולכן הנגזרת חיובית, הפונקציה עולה. חצי A. חצי A פחות A זה מינוס חצי A. מינוס חצי A זה שלילי, כי A חיובי. אז שלילי, הנגזרת שלילית, לכן הפונקציה עולה, A יורדת, ולכן זו מינימום. עוד דרך לקבוע את סוג הקיצון על ידי נגזרת שנייה. נגזרת שנייה, אנחנו יכולים לגזור פונקציה פעם שנייה, להציב בה את ה-x של נקודת הקיצון החשודה, ואם הנגזרת השנייה יוצאת חיובית, אז זה מינימום לצחוק, לחייך. ואם הנגזרת השנייה אחרי הצבה של ה-x של הקיצון יוצאת שלילית, אז זה יהיה מקסימום. אז תאמרו לי, מה אתה רוצה שנגזור את זה פעם שנייה? לא, אז הכלל אומר, ואת זה תמיד אתם, אם משתמשים בזה, אתם צריכים לציין את הכלל הזה. היות והמחנה שלנו חיובי, אז לצורך קביעת סוג הנקודה, מספיק לגזור את המונה. ממש צריך לציין את זה. אז בואו נגזור את המונה. אז F תגע עם מונה, F תגע עם מונה או F תגע עם סימן, זה מינוס A, נכון? סליחה, זה 1, לא מינוס A. נגזרת של זה זה 1, והנגזרת של זה זה 0. 1. 1 זה חיובי? חיובי. אם זה חיובי, אז זה נקודת מינימום. ממש. לפעמים זה חוסך לנו הצוות מורכבות ומסובכות. סרטט בנפרד, אנחנו סעיף ג', סרטט בנפרד סקיצה של גרף הפונקציה לכל אחד מהתחומים הבאים. מקרה של A גדול מ-0, מקרה של A קטן מ-0, והמקרה של A שווה 0. מקרה של A גדול מ-0, זה המקרה שממש ניתחנו עכשיו. יש לנו דבר כזה, הנה הגרף, A גדול מ-0, בואו נציין את זה. מצאנו שיש נקודת קיצון ב-A, ושתיים שורש A. A זה איפשהו פה, ושתיים שורש A זה פה. זה חיובי, נכון? לא מתחת ציר X. והיא מינימום, ראינו מינימום. בואו נתח רגע אסימפטוטה. לא דיברו איתנו על אופקית. בואו נתח רגע אסימפטוטה אנכית. X שווה 0, מאפס את המכנה, אבל לא את המונה, ולכן זו אסימפטוטה. לגבי הסימפטוטה האופקית, לא הפנו אותנו לזה, לא הייתי מתעסק בזה עכשיו, בסדר? בכל מקרה, תראו את המלחמת חזקות. זוכרים את המלחמת חזקות שאנחנו עושים? זה בעצם x בחזקת 1, ומה זה שורש של x? שורש ריבועי.
זה x בחזקת חצי, מי שלא ידע. זה x בחזקת 1, זה x בחזקת חצי, אם החזקה במונה גדולה יותר, אז אין הסימפטוטה האופקית. אז זרקנו מבט, ופה יש הסימפטוטה. זה המקרה של a גדול מ-0. ככה. אין צורך להתעסק בתחומי חיוביות, קהירות, קמירות. לא ביקשו מאיתנו, אנחנו לא נתעמק בזה. a קטן מ-0. זוכרים מה היה? התחלנו את השאלה, אמרנו כאשר a קטן מ-0, אין לה קיצון. a קטן מ-0, לא להתבלבל חברים. a קטן מ-0, זה אומר שאין לה קיצון, כי יצא לנו שהקיצון ב-x שווה a, ו-a זה לא בתחום ההגדרה משום שהוא שלילי, בסדר? אז אין קיצון. מה לגבי תחומי עלייה וירידה? בואו נבדוק. תשימו לב, ממש תשימו לב. x חיובי. פחות, אני מדבר על הנגזרת, פחות מספר שלילי. מה יקרה לביטוי הזה? מה יקרה לביטוי הזה? הוא יהיה חיובי. כן? תחשבו רגע, מה זה a שלילי? דמיינו דוגמה מינוס 2. אם a מינוס 2, מה יהיה כתוב פה? זה יהיה x פלוס 2. האם x פלוס 2 זה חיובי? כן, כי x חיובי, x גדול מ-0, זה תחום ההגדרה. ולכן x פלוס 2 זה חיובי. שוב, שאומרים a שלילי, אל תעשו מינוס a. זה לא הכוונה, זה מינוס a. a הוא a, אבל הוא מייצג מספר שלילי. פה בתוך זה מסתתר מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3. בסדר? אז יהיה לנו a מינוס מינוס 1, a מינוס מינוס 3, a מינוס מינוס 2 וכו' וכו'. כלומר, אנחנו מבינים שהמונה חיובי. המונה חיובי, המחנה כמו שהסברנו, חיובי, לכן הנגזרת חיובית. בכל תחום ההגדרה, בכל התחום x גדול מ-0. אם היא חיובית, זה אומר שהפונקציה עולה בכל תחום ההגדרה. אני אנסה לסרטט, ועדיין יש לה אסימפטוטה ב-0. כן? מאותה סיבה, לא השתנה כלום. נכון, איזו תחושה כזו, לא, עדיין לא סגורים. עולה, אסימפטוטה, נניח, אפשר לסרטט. הרבה פעמים אני אומר, גם אם לא מבקשים מאיתנו חיתוך עם הצירים, אם זה מצריך ממני להקדיש 40 שניות, עד 40 שניות, 30-40 שניות, אני אעשה את זה. אם לא, אם זה יותר מזה, אל תתעסקו. כנראה שאפשר לסרטט גם בלי זה. בואו נסתכל רגע. חיתוך עם ציר Y, אין לנו מה להתעסק, כי זה X שווה 0, זה לא בתחום ההגדרה. אבל חיתוך עם ציר X, יש לנו פה פונקציה, שהיא, יש לה מונה ומחנה. אז בסך הכל זה לקחת את המונה ולהשוות ל-0. זה החיתוך עם ציר X, יוצא ש-X שווה מינוס A. עוד פעם להיזהר. יש לה חיתוך במינוס A. נכון? זה כאילו יוצא רושם כאילו שלילי. לא, זה לא שלילי. עוד פעם, אנחנו עוסקים במקרה של A קטן מ-0. אם A קטן מ-0, מינוס A זה בחלק החיובי של ציר X. בסדר? A שלילי, אז מינוס A זה חיובי. אז יופי, עכשיו זה נתן לנו ניתוב, זה מינוס A. יש אסימפטוטה פה, נכון? בפונקציה עולה. והנה. ועכשיו בואו נראה את המקרה ש-A גדול מ-0, אומרים לנו שנסרטט את המקרה של A, גדול, A שווה 0. A שווה 0. A שווה 0, אז בואו נסתכל רגע על הפונקציה שלנו. אם A שווה 0, אז אין פה כלום. יש פה X חלקי שורש X. A שווה 0, אז הנגזרת שלנו מה היא? X מינוס 0, X. נגזרת חיובית או שלילית? חיובית. X חיובי, זה תחום ההגדרה, וכמו שהסברנו, המחנה גם חיובי. אז גם במקרה הזה, הפונקציה עולה בכל תחום ההגדרה. אבל מה צריך להיזהר? בואי נבחן שוב. אז קודם כל היא עולה. מה קורה באפס? שימו לב, הפעם אפס מאפס גם את המונה וגם את המחנה. גם את המונה וגם את המחנה. אז זה חשד לחור. זה יכול להיות חור. עוד פעם, הגענו למסקנה, הפונקציה עולה. נגזרת חיובית. השאלה באפס, האם זה חור או אסימפטוטה? זה מאפס גם מונה וגם מחנה. אז בואו נעשה רגע, תמיד שיש חשד לחור, אנחנו עושים לפונקציה איזשהו צמצום. רק בשורש צריך להיזהר. אני אכפול מונה ומחנה בשורש X. כמו שעשינו קודם. מה נקבל? fx שווה
שורש x כפול שורש x זה x, נכון? כבר הסברנו את זה, ופה x שורש x. הנה אני מצמצם וקיבלתי ש-fx מצומצמת זה שורש x. את זה אני עושה רק לצורך בדיקת אם זה חור או אסימפטוטה. עכשיו בואו נציב x שווה 0, קיבלנו 0. עוד פעם, הצבתי x שווה 0, שורש של 0 זה 0. כאשר אנחנו מצמצמים ומציבים בפונקציה את אותו x שעשה בעיות לפני זה, שהיה מאפס את המחנה, והוא כבר לא עושה בעיות, הוא מחזיר לנו תשובה, הוא מחזיר לנו y, y שווה 0, אז זה חור. ואיפה יהיה החור? 0, 0. הצבנו x שווה 0 וקיבלנו y שווה 0. בסדר, הרבה פעמים תלמידים אומרים, איך אני מתבלבל, אם יש חור או לא חור. חור צריך למקם אותו, זה נקודת אי רציפות, צריך למקם אותה איכן שהוא, ואם לא נקבל y, איפה נציב אותם? אז אם אחרי הצבא עדיין המחשבון כאילו מציג לנו מט אירו, כלומר זה עדיין מאפס את המחנה, אז אין לנו חור כי אין לנו איפה למקם אותו, ולכן זאת תהיה אסימפטוטה. זה הערה צדדית. טוב, אז הפונקציה עולם, השאלה איך אני מסרטט את זה, ככה? או ככה, הנה, שתיהם עולה, זו עולה, חור, זו עולה, חור. אז זו התשובה הנכונה, אבל מי מכם שעשה ככה בשלב הזה, לא בשלב הזה, מותר. למה מותר? למרות שזה לא נכון. כי כל עוד לא מדברים איתנו בשאלה, זו שאלה מבגרות, כל עוד לא מדברים איתנו מצד תחומי קהירות כלפי מטה וקהירות כלפי מעלה, אין לנו מה להתעסק. זה נקרא קהירות כלפי מטה, אתם רואים? היא קהורה כלפי מטה, וזה נקרא קהירות כלפי מעלה. האם מישהו ביקש מאיתנו, אמר לנו? לא אמרו לנו. לא אמרו לנו, אז אנחנו לא מחויבים. אם היו אומרים לנו מצד תחומי קהירות קמירות, אז היינו צריכים למצוא את זה. איך מוצאים דרך אגב? על ידי נגזרת שנייה, נגזרת שנייה, אבל אמיתית, לא בכאילו. דווקא אפשר, אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה, אם אנחנו כבר פה. אני אקח את ה-f-tag, אני רואה שהיא מצטמצמת, אנחנו עוסקים במקרה הזה, של a שווה 0, אז זו הנגזרת x ו-x מצטמצמים, קיבלנו 1 חלקי 2 שורש x. איך מוצאים קהירות כלפי מטה וקהירות כלפי מעלה? לוקחים את הנגזרת השנייה ומשווים אותה ל-0, אז בואו נגזור פעם שנייה. זה, f-tag. f-tagיים. נגזרת של המונה זה 0 כפול מכנה זה 0. פחות. עכשיו נגזרת של המכנה. מה הנגזרת של המכנה? נגזרת של 2 שורש. זה 2 כפול 1 חלקי 2 שורש x. 2 ו-2 מצמצם, קיבלנו 1 חלקי שורש x. זה נגזרת של המכנה כפול מונה כפול 1, אז זה לא משתנה. חלקי מכנה בריבוע. 4x. זה עולה בריבוע זה 4, זה עולה בריבוע זה x. אז קיבלנו שהמחנה שלנו שהנגזרת f-tagיים, שימו לב, זה מינוס 1 חלקי לפי כלל האוזן, כמו שאמרנו קודם, נניח אם פה זה 1, זה עולה לפה בכפל, זה עולה לפה בכפל, קיבלנו מינוס 1, 4x שורש x. 4 חיובי כן, x חיובי כן, גדול מ-0, שורש של x חיובי כן, המונה שלילי כן, אז כל ה-f-tagיים שלילית, f-tagיים שלילית, אין צורך אפילו להציב. היא שלילית. אם היא שלילית, מה אמרנו? הפונקציה קרורה כלפי מטה. אז כבר עשינו את הג'סטה הזו, והזכרנו את הקהירות כלפי מטה, אבל לא ביקשו, ולכן מי שמכם סרטט ככה או ככה, היינו מקבלים את התשובה. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני מודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.